שלום חבר'ה, וברוכים הבאים לסקירה המקיפה שלנו של כל סרטי מלחמת הכוכבים, סוף סוף אחרי שכל כך הרבה זמן ביקשתם והתחננתם שנעשה את הסקירה הזו. היות ואנחנו במרחק של 6 שבועות מהסרט החדש בסדרה, ויש 6 סרטים לסקר, החלטתי לזכור סרט אחד בכל שבוע כהכנה ליציאה לאקרנים של Star Wars The Force Awakens. לפני שבכלל התיישבתי לכתוב את הסיקור הזה, עמדה מעל הראש שלי שאלה קשה אחת. מה הסדר הנכון להציג בו את הסרטים? האם לפי הסדר שהם יצאו לקולנוע, כלומר קודם כל פרקים 4, 5 ו-6 ורק אז 1, 2, 3, או לזכור בסדר הכרונולוגי של הסיפור, כלומר 1, 2, 3, 4, 5, 6. נשמע הגיוני, אבל בסוף החלטתי ללכת דווקא על הסדר שבו הסרטים יצאו לקולנוע, כלומר קודם כל 4, 5 ו-6, אחר כך 1, 2 ו-3. גם בגלל שזה פחות או יותר הסדר שבו אני נחשפתי לסדרת הסרטים הזו, וגם בגלל שלטעמי האישי זו הדרך הנכונה ביותר להיחשף לסיפור. אז בלי יותר מדי הקדמות מיותרות, בואו נתחיל את חודש מלחמת הכוכבים שלנו עם סיקור הסרט ששינה לנצח את פני הקולנוע, מלחמת הכוכבים, פרק 4, תקווה חדשה. בשנת 1977 שוחרר לאקרנים הסרט מלחמת הכוכבים, שנקרא רק מלחמת הכוכבים, בלי מספר. אבל מהר מאוד ג'ורג' לוקאס החליט להצמיד לשם של הסרט את המילים פרק 4, תקווה חדשה. והוא עשה את זה בגלל שמלחמת הכוכבים הייתה הדרך של לוקאס להצדיע לסרטים שהוא גדל עליהם בתור ילד. בשנות ה-40 וה-50 הוא נהג לעקוב אחרי ההרפתקאות של גיבור הילדות שלו, פלאש גורדון. ובגלל שעוד לא הייתה טלוויזיה, אנשים נהגו ללכת לקולנוע כדי לראות פרק חדש בעלילות הגיבור האהוב עליהם. ובגלל שלא הלכת כל יום לקולנוע, בדרך כלל היית זוכה לראות פרק אקראי מבלי לראות את כל הפרקים שבאו לפניו. זו הייתה הסיבה שלוקאס הוסיף לכותרת את המילים פרק 4, תקווה חדשה. כדי לתת לנו את התחושה שאנחנו רואים רק הרפתקה אחת קטנה בתוך היקום הענקי של מלחמת הכוכבים. מהשנייה שסטאר וורז הגיע לקולנוע הוא היה הצלחה פנומנלית. תחשבו על ההצלחה המטורפת של כל סרטי מרוול היום, על הרווחים בקופות, המרצ'נדייז, העובדה שכל ילד שני בעולם חולם להיות איירון מן או קפטן אמריקה. כך זה היה בשנת 1977, רק שכל ילד חלם להיות לוק סקייווקר או האן סולו. כולם רצו חרב אור משלהם, והסרט הפך לשובר הקופות הגדול ביותר בכל הזמנים לתקופתו. אבל מה בעצם היה סוד ההצלחה שלו? ובכן, כשג'ורג' לוקאס למד קולנוע, הוא נתקל בספר הגיבור בעל אלף הפנים של ג'וזף קמבל, שמתאר לפרטי פרטים את המונומית. אתם מוזמנים ללחוץ כאן כדי לראות את הסרטון שעשינו על המונומית, אבל בקצרה אני אספר לכם שהספר מתאר את המבנה הסיפורי שעומד מאחורי כל האגדות הגדולות והסיפורים הגדולים בהיסטוריה. ממשה רבינו ועד באטמן, מאודיסיוס ועד הרי פוטר, כולם עוקבים אחרי אותו מבנה סיפורי. הספר נתן ללוקאס את ההשראה לכתוב סיפור אפי כמו פעם, שכולל נסיכות ומפלצות, אבירים וקוסמים, טוב מוחלט ורע מוחלט, אבל למקם את כולם בחלל. במקום אבירים עם חרבות יהיו אבירי ג'דאי עם חרבות אור, במקום מפלצות יהיו חייזרים, ובמקום ספינות ששתות על המים לארצות לא ידועות, יהיו חלליות ששתות בחלל לכוכבים חדשים. ובמרכז הסיפור יהיה הגיבור, נער חווה פשוט שחולם על הרפתקאות אך תקוע בחייו המשעממים, עד שיום אחד הוא נקרא להציל את הנסיכה מכוחות האופל. הסיפור הוא כל כך קלאסי שאנשים בכל העולם הצליחו להתחבר אליו ברגע, רק שהפעם הוא סופר מכיוון חדש לחלוטין, מדע בדיוני. העלילה של מלחמת הכוכבים עוקבת אחר לוק סקייווקר, אגב, קלטתם? לוק סקייווקר? מתוחכם. לוק גר עם הדודים שלו על כוכב מדברי נידח בשם טאטווין. יום אחד הדוד שלו קונה 2 רובוטים שיעזרו עם עבודות הבית, ובזמן שלוק מנקה אחד מהם, הוא נתקל במקרה בהודעה סודית מהנסיכה לאה, שקוראת לאובי-וואן קנובי לבוא לעזור לה להביס את האימפריה המרושעת. לוק מוצא את אובי-וואן שמגלה לו שהוא הכיר את אבא שלו, שהיה אביר ג'די אמיץ לפני שהוא נרצח על ידי דארף ויידר. הוא מציע ללוק להצטרף אליו למסע, להציל את הנסיכה ולהילחם באימפריה. לוק בתחילה מסרב, אך כשהוא חוזר הביתה הוא מגלה שהדודים שלו נרצחו באכזריות על ידי חיילי האימפריה והבית שלו נשרף. הוא מצטרף לאובי-וואן וביחד הם יוצאים להרפתקה ענקית ברחבי הגלקסיה בניסיון להציל את הנסיכה ולהביס את האימפריה שבראשה עומד דארף ויידר המרושע.
הסרט עוקב בצורה אדוקה אחר המונומית, והוא מערבב בצורה מאוד מתוחכמת מספר מיתולוגיות שונות מכל רחבי העולם וההיסטוריה. מצד אחד נסיכות ומפלצות מהמיתולוגיה האירופאית, ומצד שני אבירי הג'דאי, שמזכירים מאוד נזירים יפנים שמאמינים באנרגיות קוסמיות, קאובויים קשוחים מההיסטוריה האמריקאית, ואפילו חיילים נאצים מרושעים. למעשה, השם סטורם טרופרס היה הכינוי של יחידות האליט של הצבא הגרמני בזמן מלחמת העולם השנייה. לוקאס הצליח לקחת את כל האלמנטים המוכרים האלה ולמקם אותם לפני זמן רב בגלקסיה רחוקה, וכך לאפשר לקהל שלו להיסחף אל עולם מדע בדיוני פנטסטי שמרגיש מאוד מציאותי ומוחשי. גם הדמויות שאותן הציג לוקאס היו דמויות נצחיות. הנער התמים והסקרן, הזקן החכם וטוב הלב, הנסיכה האמיצה והגנב החלקלק עם לב הזהב. וגם הרובוטים R2-D2 ו-C3PO ממלאים תפקיד חשוב. הם ההפוגה הקומית בתוך הסיפור האפי והרציני, והם עוזרים לקהל להפיג קצת מהמתח בכל פעם שהעניינים נהיים רציניים מדי. כשהסרט יצא, הוא הגדיר מחדש את עולם האפקטים הוויזואליים בקולנוע, ובצורה מפתיעה, 99% מהאפקטים בסרט מחזיקים מעמד נהדר גם היום. על כמה סרטים משנות ה-70 אתם יכולים להגיד את זה? כדי להשיג את האפקטים שהוא רצה, ג'ורג' לוקאס הקים את חברת Industrial Light and Magic, וביחד הם המציאו שיטות חדשות לחלוטין ליצור אפקטים ויזואליים, ומאז ועד היום החברה שלו היא אחת המובילות בעולם בתחום האפקטים. ראוי לציין גם את הפסקול המדהים שכתב ג'ון ויליאמס. המנגינה הראשית של הסרט הפכה להיות אחת הנעימות המוכרות והאהובות ביותר בהיסטוריה של הקולנוע. כמו כן, כל דמות בסרט מקבלת מנגינה משלה, ובסצנות שונות המנגינות משתלבות זו בזו בהתאם לעלילה. ג'ון ויליאמס אחר כך המשיך והלחין את כל סרטי מלחמת הכוכבים, כולל הסרט החדש בסדרה. כמו שאמרתי, ההשפעה שהייתה למלחמת הכוכבים על הקולנוע הייתה אדירה. זה היה הסרט שהגדיר מחדש את המושג שובר קופות, והוליד דור שלם של מעריצים פנאטים שמתגאים בכמות הידע שיש להם על סדרת הסרטים הזו. באופן אישי אני יכול להגיד לכם שהסרט הזה היה אחת הסיבות העיקריות שהתחלתי לאהוב קולנוע ולהתעניין בז'אנר המדע הבדיוני, ועד היום הוא עדיין נמצא בראש רשימת הסרטים האהובים עליי בכל הזמנים. בשבוע הבא אנחנו נזכור את הסרט שנחשב בעיני רבים לסרט ההמשך הטוב ביותר בתולדות הקולנוע, וגם לסרט הטוב ביותר בסדרת מלחמת הכוכבים, האימפריה מכה שנית. מקווים שנהנתם, נתראה בשבוע הבא.